עכשיו אמר לי אחד הצדיקים הגדולים, יש עכשיו עניין גדול מאוד לקחת את ישעיה פרק סמך ג', ישעיהו הנביא נקרא נביא הגאולה, לקחת את ישעיה פרק סמך ג', וכל אחד לקרוא את הפסוקים שישעיהו הנביא מנבא נבואה מעת הקדוש ברוך הוא, שהוא הולך לעשות נקמה באדום, כביכול בגדיו של הקדוש ברוך הוא, יהיו אדומים מרוב הדם שהוא יטבח באדום ובכל צוררי ישראל, בני ישמעאל. הקדוש ברוך הוא מבטיח על ידי הנביא ישעיהו, כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה. הקדוש ברוך הוא מבטיח, יגיע הרגע שאני אעשה את הנקמה בגויים על מה שהם מצרו וכל הזמן זוממים לעשות לעם ישראל, ואני אביא את הגאולה. לכן ביקש ממני הצדיק הזה לפרסם לעם ישראל, כל אחד ואחד יפתח את פרק, את ישעיהו הנביא, ישעיה פרק סמך ג', יקרא את הפסוקים האלו של הנקמה, והקדוש ברוך הוא יראה איך שאנחנו קוראים את זה, וכל אחד אחר כך יגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תראה מה כתבת על ידי הנביא שלך, הרי אתה הבטחת שדבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, הגיע הזמן לעשות את זה, דווקא ביום הזה, דווקא בשעות האלו שצוררי ישראל רוצים להזיק ולחבל ולשלוח טילים לעם ישראל, אתה תיקח את הטילים שיהפכו על פניהם, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. קח את הפסוקים של הנביא ישעיה ותקיים את זה. ככה כל אחד יגיד אחרי שיקרא את הפסוקים האלו. אז כדאי מאוד לפרסם את זה. ישעיהו הנביא, פרק סמך ג', לקרוא את הפסוקים כל אחד ואחד. לפרסם את זה אצל כולם. לקרוא את הפסוקים, אחר כך לדבר דיבורים של תפילות לקדוש ברוך הוא. הגיע הזמן אבא שתקיים את זה. הגיע הזמן שהשנה הזאת תבוא ותגל את עם ישראל ותיקח נקמה נוראה בכל שונאי ישראל. אלה שעשו רע לעם ישראל במשך כל שנות הגלות, ואלה שרוצים כל הזמן לחלותינו. ועקבת הקדוש ברוך הוא, מצילנו מידם. אתה תציל אותנו ותעשה לנו ניסים ונפלאות, כמו שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, כימי צאתך מארץ מצרים, מראנו נפלאות, אנחנו נזכה לגאולה קרובה, ורחמים מרובים, השם יפיל עליהם מכות נוראות, ועם ישראל יהיה רווחה בעזרת השם. אמן ואמן. אמן. יש גם ביום שני הקרוב ליקוי חמה, אז בעזרת השם גם סימן טוב. כל הסימנים האלו מראים שהקדוש ברוך הוא מגיע, מגיע הרגע שהקדוש ברוך הוא הולך, השם יפיל חושך כמו שכתוב הנביא, כי חושך יחסה ארץ, ועלייך תזרח אור השם, ככה אומר הנביא. הקדוש ברוך הוא הולך להחשיך את כל אומות העולם, לעשות להם חושך, בחינת רע, ולעם ישראל יזרח אור השם, אור הגאולה הולך לזרוח עלינו, אור גאולה טובה ושמחה וססון בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ירפא את כל מחובנו, ואת כל הצער שלנו, והשם יראה לנו ניסים ונפלאות ורחמים מרובים, אמן ואמן.